היי, ברוכים הבאים לערוץ שלי לחיות בגדול. אני ממש מתרגשת להיות כאן היום, כי זה משהו שהוא ממש מחוץ לקמפורט זון שלי לחלוטין. כלומר, אני כן אוהבת להצטלם, אבל כאילו פתאום לעשות איזשהו משהו שהוא אחר, שהוא לא עיצוב, תכף אנחנו נגיע גם לזה. זה מרגיש לי כזה טיפה מוזר, אבל זה מאוד מרגש, דברים חדשים בדרך כלל מובילים לדלתות חדשות שנפתחות, הזדמנויות חדשות, אז חשוב לי מאוד שנתחיל כבר עכשיו מהדיסקליימרים. אני לא באה לכאן כדי ללמד אתכם, לא באה לכאן כדי לחנך, אני לא איזה מנטורית, לא למדתי מנטורינג, אני כאילו הכי לא מהעולמות האלה. אני גם לא הולכת להציע לכם פה איזה שהם הבטחות, איזה שהם מסרים שיווקיים, זה לא הולך להיות הפלטפורמה הזאת. לא הולכת לתת לכם פה מדריכים של 5 צעדים לחיים יפים, לא, זה לא, ממש לא. זה לא קורה ב5 צעדים. אני פה, קודם כל בשביל לשתף. ובעצם באתי לכאן כדי לייצר איזשהו מרחב, איזשהו מקום. לתת לכל מיני חוויות, לכל מיני אתגרים, דברים חדשים שלא ניסיתי, לכל מיני, אולי אפילו אקסטרים, מי יודע. ופשוט לתת לדברים לצאת החוצה כמו שהם, בלי פילטרים, בלי לחבש את זה, נטו מה שאני חושבת, כל מיני תובנות, כל מיני מחשבות, כל מיני מסקנות שעולות לי מתוך הדברים שאני עושה, מתוך מה שאני אשתף אתכם כאן. אז הערוץ הזה נולד מתוך המקום הזה, כמו השם שלו, לחיות בגדול. מה זה אומר? הכוונה היא לא עכשיו חופשות יוקרה והליקופטרים ויאכטות, זה לא בקטע הזה. אגב, אם יצא לי, יהיה ממש מגניב. אלא יותר במה שגורם לנו לחיות באמת, מה שמצל לנו את החיים, מה שכאילו אתם קמים בבוקר, ואתם אומרים, וואי, איך בא לי לעשות את הדבר הזה. פשוט לחיות במלוא מובן המילה, פשוט להתרגש, לחוות, לצחוק, לבכות. עולות שאלות, אז גם לדעת לשאול אותם, לשאול עוד שאלות, לקבל תובנות, זאת אומרת, מה שאני מנסה להגיד זה אולי לחיות את החיים במלואם, כמו שכל אחד מאיתנו רואה אותם. כי לחיות חיים מלאים אומר משהו אחר לכל אחד מאיתנו. אצלי כרגע לפחות, לחיות חיים במלואם אומר פשוט ליהנות מהדרך. אולי לא בהכרח להבין מה אני עושה עכשיו, אבל אם אני רוצה לעשות משהו, להתנסות במשהו, לחוות משהו חדש, להציב לעצמי אתגר, לצאת מאזור הנוחות, זה הערוץ, זה המקום. וזה גם החיים, ככה אני הולכת לחיות אותם ממש מרגע זה והלאה. אני שמה לב מתוך המסע שלי עם עצמי כרגע, שהרבה מאוד אנשים שואלים את עצמם, והם מחפשים תשובות למי אני, מה המשמעות שלי בעולם הזה. אנשים אולי קצת עבודים שרוצים למצוא את עצמם, שלא מחוברים לאני האמיתי שלהם, ואולי אפילו קצת מרגישים שהם עושים דברים כי ככה זה מצופה מאיתנו לפעמים, מצופה מאיתנו לעשות א', ב', ג', אנחנו הולכים לפי איזושהי רשימה ולא בהכרח לפי מה שאנחנו רוצים. לפעמים החיים סוחפים אותנו לכל מיני מקומות שאנחנו אפילו לא חשבנו או לא תכננו, נטו מכוח הזרימה מה שנקרא, ואז אנחנו יכולים למצוא את עצמנו באיזשהו מקום שאנחנו שואלים את עצמנו, רגע, איך הגעתי לכאן בעצם? האם זה משהו שאני באמת רוצה לעשות? האם זה משהו שמאוד מעניין אותי לעשות כרגע, או שאולי פחות? מה מתאים לי לעכשיו? כאילו צריך רגע, שנייה לעצור לשאול את השאלה הזאת. אולי גם באיזשהו מקום אנחנו רוצים להחזיר לעצמנו את התשוקה הזאת שהייתה לנו לאיזה תחביב, לאיזה מקצוע, לאיזה התעסקות שהייתה לנו. אולי פתאום אנחנו כבר לא מוצאים אותה, אולי אנחנו רוצים לעשות משהו אחר. זאת אומרת, החיים הם מאוד מאוד דינמיים, ואנחנו כל פעם עוצרים את עצמנו, לפחות צריכים לעצור את עצמנו ולשאול את עצמנו, איך הגעתי לכאן? זאת אומרת, אני אומרת את זה כי אני שואלת את עצמי הרבה מאוד פעמים, איך הגעת לכאן? מה זאת אומרת, מה הדבר הזה? איך הגעת למצב שבו את נמצאת היום? זאת אומרת, לפני שאני בכלל צוללת לכל ההיסטוריה ואנחנו עושים איזושהי היכרות, אני כאילו רגילה לראות את עצמי בכל מיני דברים, וגם, בכל מיני דמיונות, בכל מיני מסעות, אז אני כאילו שואלת את עצמי, איפה הילדה הזאת? לאן היא נעלמה? זאת אומרת, היא עדיין קיימת. זאת אומרת, זה עדיין קיים, היצר ההרפתקנות הזה, ולמה זה לא יוצא לפועל? צריך חשק לחזור לילדה הזאת שהיה לה מאוד מאוד ברור מה היא עושה, והיה לה מאוד מאוד ברור שהיא באה לעולם כדי לעשות הרבה מאוד טוב. אני לא מספרת את זה כי אני איזה מקרה יוצא דופן, אלא דווקא הפוך. אני שומעת את זה הרבה מהאנשים שבדיוק מרגישים באותה צורה. אני חושבת שהרבה מאוד מאיתנו, ואולי גם את או אתה שצופים עכשיו בסרטון הזה, אומרים לעצמם, וואלה, אולי גם אני מרגיש ככה, אולי יש איזשהו משהו במה שהיא אומרת. אנחנו בעצם נכנסנו לאיזושהי מין מערכת, עשינו בה את כל השלבים, סימנו וי על כל הצעדים, על העבודה, על הרכב, על המשכורת, על הביטוחים, על החופשות בחו"ל, ממש by the book. עשינו תואר, התקדמנו, עשינו לתואר שני או שלישי או רביעי, אני מכירה גם כאלה, ועשינו דברים בחיים, זה לא שעשינו, ומגיע לנו ממש קרדיט על הדברים האלה. אבל מגיע איזשהו רגע שבו אנחנו שואלים את עצמנו, האם זה מספיק לי באמת? האם זה מי שאני באמת? כלומר, האם אני מרוצה או מרוצה ממי שאני עכשיו, ואולי בעצם בא לי עוד?
וכמובן הרגע הזה לא קורה ברגע אחד, זה הרבה מאוד רגעים שהם מצטברים, פעם איזושהי מצוקה שפתאום עולה ואנחנו לא יודעים איפה, איזשהו כאב סביב איזשהו משהו שכל פעם, סבבה, אתם מחלימים ממנו, אתם מתמודדים איתו, ואז הוא איכשהו עוד פעם חוזר, או איזושהי התמודדות שחזרה בתצורה אחת, התמודדתם איתה, ואז היא בעצם חזרה בצורה אחרת. זאת אומרת, יש איזשהו משהו שכל הזמן סובב סביבכם, שחוזר לאותה השאלה. איזו תחושה כזאת שהכל מסביב ממש ממש בסדר, אבל משהו בפנים פשוט לא מסתדר, משהו שם לא יושב כמו שצריך, ואתם לפעמים אפילו לא יודעים איך להסביר את זה, לא יודעים כאילו מה קרה שם, מה מפריע לכם כל כך. הרי היה לכם טוב עד עכשיו, מה השתנה בעצם? ופה הערוץ הזה נכנס. אני רוצה שביחד נשאל את השאלות האלה וננסה לענות עליהן. לא בהכרח בקטע של על ספת הפסיכולוג, אלא דרך חוויות, דרך העצמה, דרך אתגרים, דרך עשייה, דרך חשיבה משותפת, לצאת מחוץ לקופסה, לעשות דברים אחרים שלא עשינו קודם. ואם אתם עדיין קצת חוששים או פוחדים, אז אולי הערוץ הזה ייתן לכם איזושהי מוטיבציה לשחרר כל מיני פחדים, כל מיני חששות, ואולי תתחילו בצפייה, ואז זה יעבור בעשייה. אז זה מעניין לראות לאן זה יתקדם. אז אני רוצה שנשאל את השאלות האלה ביחד, שלפני שאנחנו רצים לענות עליהן, אנחנו רגע שנייה נתמקד ונבין שזה לא ייקח אולי יום, לא יומיים, אלא זה תהליך שקורה תוך כדי תנועה. אנחנו ממש לא רוצים למהר לענות עליהם, אנחנו רוצים לקבל תובנות תוך כדי מהשטח. והאמת אני אגיד לכם שכל התשובות הטובות שמצאתי, הם לא הגיעו ממש בהבזק. הם הגיעו מתוך איזושהי בשלות, גם עם מישהו אחר, סתם דוגמה לצורך העניין, אתם באים, מחפשים תשובה אצל חבר או מכר או חברה, ואז הם ממש יכולים לתת לכם את התשובה במדויק, אבל אנחנו עדיין לא פועלים ולא עושים לפעמים לפי מה שהם אומרים לנו, כי אנחנו עדיין רוצים כאילו רגע שנייה לחשוב על זה, רגע להבין אם זה מתאים לנו. אז אותו דבר כאילו בתהליך כזה, של אני שואלת איזושהי שאלה גדולה של, האם אני מרוצה במי שאני היום? אני לא יכולה לענות על זה עכשיו כאילו, לצאת איזה שעה מחשבה ולענות, זה איזשהו תהליך שעברתי עם עצמי, ואני עדיין עוברת עם עצמי, לגלות מה אני אוהבת, מה אני רוצה, איזה חוויות אני רוצה לחוות, מה אני רוצה לעשות עם עצמי, ועוד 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 שאלות שצצו בעקבות השאלה הזאת. זאת אומרת, השאלה הזאת פתחה לי עוד שאלות נוספות, שאני מתה כבר לענות עליהן, אבל הדרך תהיה כל כך מסקרנת, וכאן אתם מצטרפים. אז לפני שאנחנו צוללים עוד קצת פנימה, אני אספר לכם קצת עליי למי שלא מכיר. אז קוראים לי אילנית, אני גם וגם וגם, הייתי ילדה שמציירת שעות, קוראת הרבה מאוד ספרים, לדוגמה. עסקתי בכל כך הרבה סוגי ספורט, הייתי בטניס והייתי בשחייה, וכל כך אהבתי ספורט כאילו ברמה קיצונית, הייתי רצה מלא כאילו על דעת עצמי, זאת אומרת זה התחיל מהבית ספר, ואז פשוט התחלתי לרוץ כי זה היה מאוד משחרר, היה בזה משהו מאוד מאוד כזה זמן עם עצמי, מאוד מאוד אהבתי את זה. הייתי גם בריקודים ובהתעמלות אומנותית, כאילו באמת המגוון פה הוא רחב, זאת אומרת בית סובייטי קלאסי לחלוטין. מאז שאני זוכרת עצמי, האמת מאוד היה לי קשה לבחור איזושהי משבצת אחת. היה אפילו תקופה של כתיבה, שהייתי שקועה בה שעות, והיה תקופה של בלוגים, שהייתי שקועה בה שעות, ואפילו לימדתי את עצמי לבד את פוטושופ. לא היה יותר מדי מדריכים באינטרנט בכל מקרה, אז כאילו ראיתי איזשהו משהו פיראטי, לא להלשין, ולמדתי לבד, וזה היה כזה, וואו, פתחתי לעצמי עולם. אז כשהלכתי ללמוד עיצוב רב תחומי, זה לא הפתיע אותי בכלל שבחרתי משהו כזה, כי אני כל כך רגילה להיות בגם וגם וגם הזה, שזה כאילו הרגיש לי מאוד מאוד טבעי. מהרגע הראשון שנכנסתי לכיתה שלי, הרגשתי בבית. ואז fast forward לעולם האמיתי. האמת שזה מצחיק, כי בלימודים אמרו לנו שהם מאוד מאוד מחפשים עכשיו רב תחומי, מאוד מחפשים עכשיו אנשים שהם גם וגם וגם, ומאוד מאוד אהבתי את זה. אבל העולם לא מתנהל ככה באמת, לצערי הרב. לצערי הרב, העולם מתנהל לפי מקצועות, לרוב, של יועץ מס, עורך דין, רופא, עיצוב גרפי לצורך העניין. זה בעצם עולם ששואל אותך, אז רגע, אז מה את עושה? ואת לא יודעת כל כך מה להסביר, כי את כאילו הרבה דברים, אז איך תסבירי שאת גם וגם וגם, את צריכה כאילו לתת איזושהי מסגרת מסוימת. מה התחום שלך? תני לי כותרת, מה בעצם את עושה? אנשים לא מחפשים לשמוע עיצוב רב תחומי. מה זה בכלל? כאילו, מה את עושה? אוקיי, אז את עושה גם וגם, אבל מה? כאילו, אנשים לא יודעים כל כך איך לאכול את זה. ופתאום כל הגם וגם הזה מרגיש פתאום מאוד פזרני, כי מבקשים שאת תהיי משהו אחד, ואז בעצם את אומרת שאת יכולה גם וגם וגם וגם, אז בעצם במה את מומחית? אם את כאילו מתפזרת בין כל מיני דברים, אז כאילו את מומחית בהכל, לא יכול להיות את כזאת צעירה. למה תדעי גם וגם וגם, את צריכה כאילו למצוא מקצוע אחד, כאילו, כי אנחנו חיים בעצם בעולם שמאוד מאוד קל, ודווקא מתבקש לשים איזושהי תווית, שככה יהיה יותר קל להזדהות איתנו ולזהות אותנו.
וזה ממש לא בא ממקום רע. אנחנו פשוט כבני אדם אוהבים ממש לקטלג, והנה הפסיכולוגית יוצאת. לא כי אנחנו רעים, אלא כי ככה אנחנו פשוט זוכרים דברים. זה הכל. כשאנחנו מדברים על איזשהו אדם מסוים, שימו לב, זה תמיד כזה, היא מתעסקת ב-X, היא מאוד מאוד אוהבת Y, היא מאוד מאוד מתחברת ל-Z, זאת אומרת, אני כאילו שמה את אותו בן אדם בכל מיני קטגוריות שגורמים לי לזכור אותו. מה הוא אוהב, מה התחביבים שלו, מה הוא אוהב לאכול, כל מיני כאלה. אז מה עושים במקרה שאתה בעצם לא מזדהה רק כאדם, כאילו מקצוע אחד, דבר אחד? מה עושים כשאתה מרגיש שאיבדת עצמך בניסיון להיות מובן? עשור עבר מהיום שבו התחלתי לימודי עיצוב, רב תחומי וחינוך, והתמקצעתי בהמון המון המון דברים, בין היתר צילום, תפירה, כל מה שקשור בחינוך, עיצוב גרפי ותלת מימד וחוויית משתמש וכל הכל הכל. באיזשהו שלב גם פתחתי את העסק שלי, שוסטר סטודיו, והשקעתי בו מלא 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 זמן מהחיים שלי, והקדשתי לו, באמת הקרבתי לו, הקרבות מאוד מאוד גדולות. ומשהו בדרך פשוט השתנה, פשוט הרגשתי שאני נשחקת כל פעם מחדש, ולא הבנתי למה. זאת אומרת, אני ידעתי בגדול מאוד למה, אבל זה הרגיש כאילו שאני כאילו צריכה להתאושש עוד שנייה. אני הגזמתי עם עצמי, ממש ממש ממש, השקעתי פה הרבה מאוד זמן, עבדתי עד אמצע הלילה, ואם אני קצת אנוח, אז זה יעבור לי. אבל מהרגע שהתאוששתי עד הפעם הבאה שבה כבר שוב הגעתי למקום שבו אני כבר לא יכולה יותר, שכאילו הרגתי את עצמי שוב, הזמן שלו היה מאוד מאוד מתקצר, והבנתי שפשוט זה לא העניין של השחיקה, זה העניין שפשוט משהו שם לא עבד לי. כנראה משהו שם לא התיישב לי כמו שצריך. אז זה לא שהפסקתי עם העסק בכלל, העסק עדיין ממשיך לתפקד, אבל אני רוצה לשנות כיוון, לעשות איזשהו משהו חדש. אז מה בעצם עושה אדם שהוא אוהב את כל הצבעים ולא רוצה לבחור בין עיצוב לפסיכולוגיה, לחינוך, למדע, לבריאות, להעשרה, והרשימה עוד ארוכה. בטוח שאין תשובה אחת לשאלה ששאלתי עכשיו, אבל אני יודעת מה כן עוזר. עוזר מאוד לדבר על זה. לחקור את זה, לכתוב על זה, להתנסות סביב הדבר הזה, לשאול שאלות נוספות גם. ולפעמים התשובה הכי פשוטה היא פשוט לפעול, פשוט לעשות דברים, לפעול ולראות לאן זה ייקח אתכם. וזה בעצם מה שאני עושה בערוץ הזה, מופיעה פה מולכם, משתמשת בכל הכישורים ככה, זה ממש מרגיש כבר טבעי כל העניין הזה עם המצלמה. אני כאן איתכם בערוץ הזה כדי לדבר על החיים עצמם, בין האלה שמצטלמים טוב לאלה שמצטלמים פחות טוב, מה שקורה בבין לבין, בכל מיני דילמות שעולות בחיים, על איזשהו קול שאומר לכם, וואי, אתם ממש לא מסוגלים, למרות שעמוק עמוק בפנים, אם תחשבו על זה עוד פעם, אתם דווקא אם תצאו מהקופסה, אתם דווקא כן תצליחו. לכל אלה שאומרים לעצמם, וואי, אני בחיים לא הייתי מצליחה לעשות את הדבר הזה, וואי, אני בחיים לא הייתי מעז לעשות את הדבר הזה שעשית עכשיו. על הרצון הזה לעשות איזשהו משהו שונה, אבל יש איזשהו פחד, יש איזשהו משהו כבד כזה, שהוא יותר חזק ממכם, שמונע ממכם לעשות את הצעד הבא, את הצעד האמיץ הבא הזה. כי בבאים אנחנו הולכים לדבר על יצירה, על יציאה מאזור הנוחות, יציאה מהקופסה, חשיבה קצת אחרת, נלמד אולי כל מיני דברים שאולי לא בהכרח ידעתם, על רגשות, על חלומות, על שאיפות, על הרבה מאוד דברים, על מטרות. ממש, אבל ממש לא לפי הספר, כי החיים לא עובדים לפי הספר, הם עובדים לפי מה שבא להם, אנחנו הולכים בעקבותיהם, וככה זורמים מה שנקרא. אז אני רוצה לשמוע ממכם בתגובות, אבל באמת תהיו רגע כנים עם עצמכם ואיתי, אני רוצה את מלוא הכנות שלכם פה. האם גם אתם בתקופה האחרונה הרגשתם שמשהו שם לא מתיישב עם מי שאתם היום? כלומר, אתם מאוד מאוד הייתם בטוחים ממי שאתם עד עכשיו, אבל פתאום אתם יושבים ושואלים את עצמכם את השאלות האלה של האם זה מתאים לי בכלל? האם מה שאני עושה מעניין אותי? האם מה שאני עושה זה טוב לי, זה לטובתי? האם אני מרוצה מהחיים שיש לי עכשיו? האם אני מרוצה ממי שאני כרגע? תשתפו אותי גם, אולי הלכתם לאיבוד בדרך, שפתאום אולי הסרטון הזה הציף לכם כל מיני שאלות, או שכבר הייתם בשאלות לפני כן. והאמת היא שאני כבר מבשלת לכם כמה פרקים חדשים, חלקם כבר באמת צולמו. יש עוד דברים חדשים, אני לא רוצה לגלות לכם אותם ישר, אבל זה גם איזשהו משהו שרציתי לשמוע ממכם, מה מעניין אתכם שיהיה כאן בערוץ. מה הדבר הזה שמעסיק אתכם, על מה אתם רוצים לשמוע יותר. תחשבו שגם כל הערוץ הזה הוא סביב אינטראקציות, זאת אומרת, אני לא בהכרח מראה את עצמי לבד, אלא אני ניגשת לאנשים. אני באינטראקציה עם אנשים, בעלי מקצוע וכו' וחוויות ועניינים ואתגרים וכזה. אז זה לא שאני לבד, אני פוגשת הרבה מאוד אנשים בדרך. אז אם יש איזשהו משהו שמאוד מעניין אתכם, מאוד מסקרן אתכם, שכבר הרבה זמן יושב לכם במגירה, ואתם ככה אומרים לעצמכם, וואי, איך בא לי, ואולי אתם עדיין לא בשיא המוכנות לדבר הזה, ואתם רוצים שאני אנסה אותו, אז בבקשה תרשמו לי בתגובות. אז אם התחברתם לסיפור שלי
בכללי לחוויה של הסרטון הזה, אני אשמח מאוד שתכתבו לי, אני מאוד אשמח גם לענות לכם. אני מזמינה אתכם להמשיך לעקוב, לכתוב, להצטרף, להיות חלק מהקהילה הזאת שאנחנו יוצרים פה עכשיו. זה הולך להיות מסע, וזה לדעתי הולך להיות אחד המסעות המשוגעים, משהו מאוד מאוד מטורף. ואני לגמרי מחכה לכם בפרק הבא, ויוצאים להם מסע חדש. יאללה ביי.